שיחה עם האלוף אריאל שרון. האלוף, איך אתה מעריך את המצב ברגע זה בגזרתך עכשיו יום חמישי אשמורת שלישית לפנות בוקר? אנחנו בלמנו את ההתקדמות המצרית כבר לפני יומיים בגזרה שבשליטת האוגדה. אתמול צמצמנו בצורה רצינית את ראש הגשר המצרי. נגרמו בסך הכל די הרבה עבדות למצרים. גם לנו היו עבדות. תהיה מלחמה קשה. גם לא תהיה מלחמה קצרה. אני רואה את השלבים הבאים בצורה הזאת. שלב אחד, השלב שאני חושב שהשלמנו אותו לא רק בגזרת האוגדה שלי, אלא גם בגזרות אחרות, וזה בלימת ההתקדמות. שלב שני זה השמדת הכוחות נמצאים מעבר המזרחי של התעלה, והשלב השלישי, והוא נראה לי חיוני, זה השמדת הצבא המצרי כולו. האם זה יחייב לפי הערכתך את מעבר התעלה? אני חושב שזה יחייב את מעבר התעלה, ונראה לי שאנחנו לא יכולים בשום אופן להרשות לעצמנו מצב שבו יהיה למצרים או לאיזשהו צבא ערבי אחר כל הישג צבאי, ואין ספק שהם השיגו שורה של הישגים צבאיים מעבר למה שאנחנו חשבנו שהם יכולים להשיג. השגת הישגים כאלה על ידי ערבים, כשבאופן קבוע מערכת היחסים בינינו לבינם הייתה בנויה בהרבה מאוד על הרתעה, היא מאוד מסוכנת. ולכן לא נראה לי מנוס מהשמדה מוחלטת של הצבא המצרי, אם אנחנו רוצים להמשיך ולשמור על מערכת היחסים, הייתי אומר, מערכת הנוהגים שבינינו בין מדינות ערב. איך אתה מוצא את החייל המצרי ואת הפיקוד המצרי היום לעומת 67 ולעומת מלחמת ההתשה? אני לא בטוח שחלו שינויים מכריעים. אני חושב שהצבא המצרי נהנה עכשיו מדבר שהוא לא נהנה ממנו 25 שנה, וזה מהרגשת ניצחון. ויש הבדל בין צבא שפותח במתקפה ומוצא את הצד השני כשהוא לאו דווקא מוכן, לבין צבא שנמצא בהגנה ומפתיעים אותו בהתקפה, ואפילו אם לא מפתיעים אותו בעצם ההתקפה, מפתיעים אותו בשיטת ההתקפה. מה שקרה למצרים הפעם זה שהם פתחו במתקפה, צהל לא היה מוכן. השיגו הישגים מיידיים. ההישגים האלה בהחלט, אומר, מגבירים את הביטחון העצמי. וצריך לזכור שאנחנו לא מכירים צבא ערבי מנצח. אנחנו 25 שנה מכירים צבאות ערביים מובסים. ויש הבדל בין צבא מנצח לצבא מובס. ואין ספק שהשלב הראשון נגמר בהצלחות מצריות מרחיקות לכת. האם אתה מוצא שיפור אצל הלוחם ואצל המפקד המצרי? אני אגיד לך, אני חושב שקשה מאוד לבדוק את הנושא הזה לפני שהתפתחו איזה שהם מהלכים שיש בהם אלמנט של תנועה. כי במהלכים פשוטים המצרים היו טובים גם בעבר, אם מדובר בהגנה, אם מדובר בשימוש בארטילריה. הייתי אומר, כל דבר שהוא תוצאה של תרגולת והוא פשוט והוא בנוי על סכמות ברורות, ערבים גם בעבר היו לא רעים בתחום הזה. העליונות שלנו תמיד הייתה או מצאה את ביטויה בקרבות התנועה. מאחר ובמצב הנוכחי טרם הצלחנו לפתח קרבות תנועה, קשה מאוד לומר שיש אם יש שינוי. הערכתי שאם אנחנו נצליח, ואני רואה את זה כדבר חיוני, מדרגה ראשונה, לפתוח בהקדם את האפשרויות
של פיתוח מלחמת תנועה. אני חושב שאז אנחנו נמצא בסך הכל את אותו מצרי שהיה בשנת 67. כמה זמן להערכתך תימשך המלחמה הזאת? זה קשה לומר. זה ודאי לא תהיה מלחמה של 6 ימים. מה שברור כאן זה שאנחנו לא יכולים בשום פנים באופן לסיים את המלחמה הזאת במצב שהמצרים נמצאים בצדה המזרחי של התעלה. יש לזה הן השלכות צבאיות, הן השלכות מורליות, פסיכולוגיות, והן השלכות פוליטיות. ואי אפשר לדעתי להסתפק הפעם בחיסול המאחזים המצריים או הקו המצרי שנוצר בצדה המזרחי של התעלה, כדי להתגבר על אותו הישג שהיה למצרים, הכרחי הפעם להביא לחיסול מלא של הצבא המצרי. זו שאלה של שבועות, של חודשים? לא, חודשים זה נראה לי מוגזם, אבל שבועות, לא הרבה שבועות. לא הרבה שבועות, אבל זה בכלל יכול לקחת, דבר כזה יכול לקחת גם כשבועיים ימים. חושב שיכול לקחת. אולי גם יותר, חשוב שאנשים ידעו שזאת היא מלחמה קשה, שנעשית בתנאים קשים, וזה הציבור צריך לדעת בארץ, שלא, הציבור יתרגל לצהל מנצח. אז גם הפעם אני משוכנע לחלוטין שצהל יצא מנצח, אין לי אפילו לרגע אחד ספק בנושא הזה, אבל צריך שיהיה ברור, זאת היא מלחמה קשה, שיש בה הרבה אבדות, והייתי אומר, אולי אנחנו מאז מלחמת השחרור עומדים פעם ראשונה במלחמה שאני חושב שאפשר לומר, לבוא ולומר שהיא מלחמה לקיומנו, למרות שהיא מרוחקת מגבולות הארץ. ואני אומר, כל סיום מלחמה שלא יהיה בו הישג מלא מוחלט, יש לו השלכות הרבה מעבר לקילומטרים בודדים שאותם המצרים כבשו. ולכן צריך לדעת שזאת תהיה מלחמה קשה, ארוכה מהמלחמות שהיינו רגילים בהן, מלחמה שמלווה באבדות, שזה הייתי אומר מאוד מכאיב ומאוד מצער שהן קיימות, אבל אין ברירה, זאת היא מלחמה קשה. זאת היא מלחמה שלפי דעתי תקבע את עתיד מערכת יחסינו עם ארצות ערב. אני מאוד מודה לך.